ערב טוב, תודה לאבי בנימין, מוזיקאי רב פעלים, המנהל המוסיקלי של תיאטרון גשר, מאחוריו הרבה יצירות, סרטים, עיבודים, ועוד ינעים לנו את המשך הערב. שמי אוריאל בן עמי, אני בהמשך אספר לכם איך התחברתי ליוסף עוזר, אנחנו שנינו מאותו העמק אני מגלה, אבל האמינו לי שלא חלבנו יחד פרות, הוא היה במושב אחר, אני אספר עליו, ואני ממושב אחר גם אני אספר עליו בקצרה, ומה שחיבר אותי ביני לבינו הייתה השירה, ואנחנו נגיע אליה. הערב הזה מאוד משמח אותי ומרגש איתכם לחוג ליוסף את הסחה לאדום, זה שם הספר ומן הסתם מעורר שאלות מה זה הסחה לאדום. ששלחתי לחברים שלי שיש ספר כזה, אמר לי אחד שהוא מורה לפיזיקה, מה זה הדבר הזה? אמרתי לו יוסף הוא מטאפיזיקאי, בפיזיקה גם אני לא מבין, אז יוסף יסביר בטח בהמשך כי זהו מושג בפיזיקה, זה אתם בוודאי יודעים. כמה מילים על עצמי, הערב יהיו פה אנשים כותבים ומוקירים את יוסף, שהמכנה המשותף זה אהבת ישראל ואהבת יוסף, וזה הולך ביחד. כל אחד מתרגז בקטע שלו, במקום שלו, אבל באמת מכנה משותף שכל אחד בדרכו נפגש, יוסף נקרא בדרכו וקוראים אותו, והיום זו הסחה לאדום אחרי שיוסף עבר הרבה צבעים בחיים, גם בזה אנחנו ניגע. וכמה מילים כפי שאמרתי על עצמי, כתבתי, אני בן העמק, בן נהלל, כתבתי בין ספריי ספר בשם רוחות הכפר, ספר סיפורים, ספר שירה בשם מנהלל ועד בכלל רטרוספקטיבה, ושאגה האחרונה במטולה על בני ארגון השומר, אבל לא אני החגיגה, אני גם אציג את הכותבים בבאים. זה בא לומר שכל אחד מאלו שידברו כאן, אנחנו אנשים כותבים, ואני לא יודע אם זה חטא, אני שמח, לא רואה בזה חטא בכתיבה, אבל אנחנו עוסקים בכתיבה. אני נפתח לפני הכל בברכה של צביקה ניר, יושב ראש אגודת הסופרים העבריים, שמאוד שמח שנתנה את חסותה לערב הזה. אני אומר שגם נמצאים פה נוגה אלבלח, אמרתי נכון, וארז שוויצר העורך, נוגה היא המנכ"לית של הקיבוץ המאוחד. לא טעמתי, אני לא מכיר אותם אישית קודם, אבל יצא שכל המכובדים כאן נגועים בקיבוץ המאוחד, במובן שהוציאו ספרים, הם נוגעים, לא נגועים משום דבר. אז ברכה לכם שהוצאתם את יוסף לאור, כי יוסף, אמרתי לו, הוא כותב יותר מהר ממה שאני נושם, ואני נושם בינתיים בסדר, ברוך השם. לא יאומן, מי שנכנס לפייסבוק יראה שהוא לא ישן האיש הזה, והוא חי שירה, הוא נושם שירה. איך הוא עושה את זה? אני כל פעם משתאה מחדש. צביקה ניר, יושב ראש אגודת הסופרים, ואני אומר 4 מספריו רק. צביקה כתב בין השאר את זמן הלב, את הספר אמת, את הספר השירה אות הון, ואת אלוהי התשוקות הבוערות. צביקה, בוא ברך, בבקשה. ערב טוב, ברוכים הבאים. רב טוראי יוסף עוזר, בן ויקטוריה ועזרא, נולד בטהרן ב1 באוקטובר 1945. משפחתו עלתה לישראל בשנת 1949, למד בבית הספר ניצנים ברמת גן, נפל ביום 21 במרץ 1968 בפשיטה על העיירה קראמה, מי שזוכר, ממזרח לירדן. נקבר בבית הקברות הצבאי בקריית שאול. יוסף עוזר. יוסף עוזר היה צנחן, כומתה אדומה, בחור חביב ובעל שמחת חיים, מתגורר לא רחוק מביתי. כתבתי נסיבות נפילתו שלו ושל חבריו במסגרת תפקידי במחלקת היסטוריה של צה"ל. באחד משירי הספר של יוסף עוזר המשורר, הקרוי חינוך מיוחד, שיר ארוך ומכונן לטעמי, כותב יוסף עוזר המשורר,
הסכמתי ללעוג לבכי בערבי יום העצמאות. אל חברי ההרוג עליתי בחשאי בהר הרצל. אני שואל את עצמי האם השורה הזו הפיחה רוח ברמץ הזיכרון האישי שלי. הדליקה להבת אש שחיבה בין יוסף עוזר, הלוחם שנפל, לבין יוסף עוזר המשורר שלחם, אשר לכבודו אנחנו מתכנסים הערב ולכבוד ספרו. אולי האסוציאציה של האדום היא זו שהאירה את הנשכחות, כומתה אדומה, דם שנשפך, פרח דם המכבים האדום, או הכל ביחד. ונשאלת השאלה מה יש בשירתו הגדולה של יוסף עוזר, שהיא מצליחה לחדור ולחפור עד לעומק התהומות הנסתרים ביותר של הקורא, ולדלות מתוכם, בתוך המשקעים המכסים על הקרקעית, את הנשכח, את הנגבר, את המודחק. כל קורא וקורא, אני מעריך, יענה לשאלה הזו באורח שונה, בצורה אחרת, על פי תבניות הידע שלו, המערך הנפשי שלו, האסוציאציות והאלוזיות, ששורות השירים מקרינות עליו ושואבות מתוכו. פתחתי דבריי בשני יוסף עוזר, שמצאו עצמם מתרוצצים בתוכי וקרבי, וככל ששקעתי במהותם ובתוך הספר, גיליתי שההבדלים ביניהם אינם גדולים. עד כדי כך שהרמזים המיסטיים בשירים, ובפרט בקורפוס הגדול של יצירתו של יוסף עוזר, שאפילו גם קראנו שיר ארוך מאוד שלו בסוף השבוע בעיתון הארץ, מביאים למחשבות לפיהן רוחו של יוסף עוזר הלוחם שנפל בקרב מצא משכן בגופו של יוסף עוזר המשורר, החי, שעבר אפוא קרבות רבים צבאיים ורוחניים לא מעטים. ואם ברוח האדם אנחנו עוסקים, אי אפשר שלא להתייחס למערכת היחסים המורכבת והמיוחדת של יוסף עוזר עם רוח האלוהים המרחפת על פני המים. זה נושא להרצאה נרחבת ונפרדת. אני רק אקרא לכם דוגמית אחת בעמוד 76 למי שיש את הספר. דיון. אלוהים מה יהיה? פרם לך. ההימה ולא אחשה. עדו רחום. עדו קשה, עדו נסתר. אלוהים ממי יום, אלוהי לב. למרות החלוקה לפרקים או לשערים בספר, הקורא מוצא את עצמו מטלטל מצד לצד, כמו בספינה קדומה בליל סערה. הוא מתגלגל בין דימויים לאלוזיות, בין אילוזיות לדלוזיות, עד כדי אובדן חושים. נכון שכל אלו הם לעתים פרי מוחו הקודח של הקורא, אבל די בקיומם במוחו של קורא אחד, כדי להצביע על עוצמתו של השיר של יוסף עוזר ומורכבותו. והדוגמאות לכך הן רבות, ואני גם לא רוצה לגנוב יותר מדי זמן ומהחברים הטובים שידברו אחריי. אסתפק בדוגמה אחת. בעמוד 13 למי שיש את הספר, ישנו שיר שקרוי קונצ'רטו בדו מז'ור. ככל ששיר אהבה זה קצר, כך הוא מלא דימויים והרמזים. אבל אני רוצה להצביע על שרשור של אלוזיות, שתחילתו בהערה שבסוף העמוד האומרת שהדימוי ארון הקודש שהיה לנבל בשיר, מתייחס לקונצ'רטו לנבל ולתזמורת של בואלדייה. אנחנו מכירים אותו היטב. אפשר היה לקרוא את השיר בלי לדעת עובדה זו בכלל, ולהסתפק בדימוי הוויזואלי של הנבל והפריטה עליו בטרנספורמציה של ארון הקודש לנבל. אבל הקורא עשוי לשאול עצמו, למה בחר המשורר לציין ובמפורש את הקונצ'רטו של בואלדייה, ולא למשל של הנדל, של מוצרט, רודריגו או גלייר? אין ספק שקונצ'רטו זה הוא קונצ'רטו יפה מאוד, יפה ומיוחד. אבל קורא כמוני, שיש לו ראש פראי, הציון הספציפי הזה של המלחין הזה, זרק אותי במרכאות ליצירה אחרת שלו, של אותו מלחין של בואלדייה, האופרה הקרויה הקליף מבגדד. וכמובן שבגדד מתקשרת עם שירי בגדד שיש לנו בספר, שהם שירי זיכרון הורי של המשורר. אולי ספינות דמיוני הרחיקו שוט, אך תאמינו לי, יכולתי להביא דוגמאות רבות נוספות מתוך ספר השירה המאתגר הזה, בדבר שרשור אלוזיות, גם מתחומי המדע, האומנות ועוד, וכמובן גם מתוך ההיסטוריה המשפחתית, המדינית והצבאית, הזרועות בכל השירים ולא רק בספר הזה.
לסיכום, תודה רבה לך, יוסף עוזר המשורר, על הספר הסחה לאדום, שפתח בפניי, ואני בטוח שבפני קוראים רבים, יריעות חדשות של הבנה וקריאת שירים. ובשמי ובשם חברי אגודת הסופרים, שאתה נמנה על חבריה הוותיקים, אני רוצה להודות לאוריאל בן עמי, שיזם את הערב ולכל המשתתפים. ולמרות שאוריאל חשב שאני אבוא ממקום אחר, אני כנראה הפתעתי אותו פה, מכיוון שיוסף הוא ממושב ברק, שזה הרבה יותר מדי מזרחה. אוריאל הוא מנהלל, ואני מטבעון, והוא רצה לחבר אותנו ביחד במשמעות הגיאוגרפית, אבל אני משאיר את זה לאחרים. ערב טוב לכם ותודה רבה.